שלום. ישנם גורמי סיכון נוספים שיש לקחת בחשבון כאשר אתם עוסקים בסחר בינלאומי. בסרטון זה נזכור את הגורמים הללו ונפרט כיצד תוכלו להפחית ולנהל את הסיכונים הללו. כמובן, אלה בנוסף לסוגיות המשפטיות והמיסויות שנקסקר בסרטון שלו, שיקולים משפטיים ומיסויים. אז, כדי להתחיל בתהליך הזה, בשקופית הבאה נבחן בדיוק מהם הסיכונים הנוספים הללו. הסיכון הראשון שעליכם לשקול הוא סיכון מדינתי. כאשר אתם מוכרים ממדינה אחרת, אתם חשופים לסיכון הקשור לאותה מדינה, הידוע גם כסיכון פוליטי. מהפכות פוליטיות עלולות לגרום לשינויים דרמטיים, כולל שינויים במדיניות הכלכלית, הלאמה, הפקעות, אובדן זכויות אישיות וסכנה פיזית. סכסוכים פוליטיים עלולים להוביל לתגובות זרות בדמות סנקציות כלכליות, חרמות ואמברגו. לכן, כפי שתיארנו בסרטון חיבור בין קונים וספקים, חשוב שתרכיבו רשימות של מדינות שאיתן אתם מוכנים לסחור, ושל כאלה שאיתן אינכם מוכנים. ייתכן מאוד שהקונה שלכם ירצה לשלם בחלקי או לכבד את החוזה איתכם, אך אינו מסוגל לעשות זאת בשל המצב הפוליטי או הכלכלי במדינתו. כדי לסייע לכם בקבלת ההחלטות הללו, בדקו את פרופיל המדינה באלמנח היצואן. הקישור מופיע למטה בתיאור של סרטון זה. פרופילי הסחר של המדינות מציינים האם מדינה נתונה לסנקציות, ומספקים דירוגי אשראי ומדדים הנוגעים לקלות עשיית העסקים, וכן את מדד תפיסת השחיתות. כמובן, המעמד של מדינה עשוי להשתנות לרעה במהלך חיי החוזה, ולהשפיע עליו באופן שלילי. כדי לכסות סיכון זה, ניתן לרכוש ביטוח סיכונים פוליטיים של מדינות. הסיכון הבא שיש לשקול הוא האם אתם לוקחים על עצמכם סיכון אשראי מול הלקוח הזר שלכם. אם כן, עליכם לבקש הפניית אשראי. האלמנח ליצואן מפרט סוכנויות דירוג אשראי בינלאומיות במדור שירותי התמיכה. אם מסיבה כלשהי אינכם יכולים לקבל הפניית אשראי או שאתם מקבלים דוח שלילי, עליכם לקבוע שתנאי התשלום שלכם הם תשלום מראש, או לחלופין, תוכלו לרכוש ביטוח אשראי. הסיכון הבא שיש לשקול הוא זהות. בדיוק כמו בעולם הפיזי, עליכם להיות בטוחים עם מי אתם מתעסקים. יש כאן שני שיקולים, זהות החברה וזהות האדם שמייצג את החברה. בין אם בעולם הדיגיטלי ובין אם בעולם הפיזי, עליכם לבצע את אותה רמת בדיקת נאותות לגבי שתי הזהויות. נוסיף ונאמר שזה נכון באותה מידה גם למסחר מקומי וגם למסחר בינלאומי. זהות החברה. ישנם 5 מקורות פוטנציאליים לבדוק את זהות החברה. ברוב המדינות ניתן לבדוק את פרטי הרישום שלהן באופן מקוון ברשם החברות הרשמי. בדקו את פרופיל הסחר של המדינה באלמנח היצואנים. אם רישום החברה הרשמי נמצא באינטרנט, תמצאו את הקישור שם. ניתן גם לבדוק את הרישום שלהם ב-COMQS לפרטים נוספים, אם הם רשומים ב-COMQS. הקישור ל-COMQS מופיע גם בתיאור למטה. כפי שכבר הצענו, תוכלו לבקש דוח אשראי. לקונים שמבוססים באיחוד האירופי, עליכם לבדוק גם את מספרי ה-VAT וה-UOA שלהם, שתזדקו להם בכל מקרה למסמכים מסחריים ומסמכי מכס. ניתן למצוא אותם באתר האינטרנט של האיחוד האירופי. שוב, הקישור מופיע למטה בתיאור. האם אתר האינטרנט של החברה תואם את הפרטים מכל מקורות המידע הללו? האם אתם אכן מתנהלים מול האתר הרשמי של החברה? שימו לב שמתחזים מסוגלים להפיק קישורים מזויפים שנראים אמינים מאוד. ככל שתוכלו לבצע הצלבה עם יותר מקורות, כך ייטב. אוקיי, בהנחה שאתם מרוצים מזהות החברה, האם אתם באמת מתנהלים מול נציג חוקי של אותה חברה? זהות אישית. בדקו את זהותו של איש הקשר. האם הוא אכן מייצג את החברה שאיתה אתם מתנהלים? האם הוא מנהל בחברה? האם הוא מופיע באתר האינטרנט של החברה? האם ניתן להשיג אותו דרך מרכזיית החברה? האם יש לו כתובת דואר אלקטרוני של החברה? האם הפרופיל שלו בלינקדאין מאומת?
האם אתם בטוחים שאתם לא מתנהלים מול אבטר? בואו נניח עכשיו שאתם די בטוחים לגבי זהות החברה ונציגיה. אלא אם כן יש לכם היסטוריית מסחר טובה עם החברה, כדאי לשקול לרכוש ביטוח אשראי מסחרי. ביטוח הוא מרכיב חשוב ולעיתים אף הכרחי בהגנה על החברה שלכם. כדי לעזור לכם לנהל את העלויות הללו, אנו מציעים שתקדישו כמה דקות לקבלת הצעות מחיר תחרותיות לביטוח אשראי מסחרי, שיחסה כל אשראי שתעניקו. ביטוחים כאלה יכולים להינתן על ידי חברות ביטוח פרטיות וסוכנויות ממשלתיות. ראו את שירותי התמיכה, סעיף ביטוח, דל מלכי יצואן. שיקולים בנוגע לקניין רוחני, IP. בנוסף לנקיטת אמצעי זהירות רגילים בנוגע לחשיפת מידע סודי לצדדים שלישיים, עליכם גם להפוך את החתימה על הסכמי סודיות, NDAs, לנוהל עבודה סטנדרטי כאשר אתם מחליפים מידע סודי עם צדדים שלישיים. הסכמים אלה מחייבים מבחינה משפטית, מכסים את המידע הסודי של כל הצדדים, ומגדירים מה יש לעשות עם מידע זה בסיום כל מערכת יחסים. סמנו בבירור כל חומר המוגן בזכויות יוצרים בשם החברה שלכם ובתאריך, לפני שאתם מפיצים או משתפים אותו עם צד שלישי. בדקו האם הסימנים המסחריים, העיצובים והפטנטים שלכם נחוצים גם באזורים חדשים שבהם אתם מתכוונים לסחור. בצעו חיפוש סימן נסחר באינטרנט באמצעות ארגון הקניין הרוחני העולמי כדי לבדוק אם קיים שם משהו דומה למותג שלכם. הקישור לשירות זה מופיע בתיאור למטה. שקלו את הערך שבהשגת פטנט או סימן מסחר לעומת העלויות הכרוכות בכך, כחלק מתוכנית הייצוא שלכם. אם אתם שוקלים לרשום פטנט או סימן מסחר בחו"ל, התייעצו עם עורך הדין המסחרי המקצועי שלכם, זה שרשם עבורכם את הסימן המסחרי או הפטנט במדינתכם. עם זאת, ישנן מדינות שבהן אכיפת הסכמי סודיות וזכויות קניין רוחני היא קשה ויקרה במיוחד. אנו ממליצים שאם יש לכם ספקות, תתייעצו עם לשכת המסחר או עם המחלקה הממשלתית הרלוונטית. סיכוני מטבע חוץ. אם יש לכם חוזים הנקובים במטבע חוץ, אתם חשופים לשינויים בשער החליפין. השגת שערי חליפין מיטביים ומהירות תשלום גבוהה מעניקים יתרון ישיר לשורת הרווח ולתזרים המזומנים שלכם. גם אם אתם סבורים שספק המטח שלכם נותן לכם את העסקה הטובה ביותר, למה שלא תבדקו זאת גם מול ספקי מטח אחרים, ישנם מספר ספקים כאלה המופיעים בעל מנחי יצואן. היינו בשירותי התמיכה, הבנקים הבינלאומיים ומדורי המימון. בסחר בינלאומי, אלא אם כן מדינות חולקות מטבע משותף, כמו באיחוד האירופי, לפחות אחד מהצדדים צריך לקחת בחשבון את החשיפה למטבע חוץ. אחד מכם יקבל או ישלם במטבע חוץ, וזהו סיכון שניתן לחסות אותו בעלות מסוימת, אשר גם אותה יש להביא בחשבון בתמחור. כמובן שישנם תרחישים שבהם גם הספק וגם הקונה לוקחים סיכון כאשר הם מנקבים את החוזים במטבע שהוזל לשניהם. עם זאת, לעתים זו יכולה להיות האופציה הזולה ביותר. לדוגמה, במקרה של דולרים אמריקאים, קל יותר לכל צד לגדר את הסיכון במטבע הדולר מאשר ישירות במטבעות שכמעט ואינם מסחרים ישירות. למשל, סום אוזבקי ואסקודו של כף ורדה. האפשרויות העיקריות לגידור שערי חליפין הן חוזים עתידיים. במקרה זה, חברה מסכמת עם הבנק שלה לקנות או למכור סכום מסוים של מטבע חוץ במחיר קבוע ובתאריך קבוע. עלולות להתעורר בעיות אם המטבע הזר לא נרכש או לא נמכר בתאריך שנקבע. אופציות עתידיות. במקרה זה, לקונה או למוכר יש את האפשרות, אך לא את החובה, לקנות או למכור סכום מסוים של מטבע חוץ בשער קבוע. נקודה אחרונה למחשבה, היא אספקת סחורה או פגיעה בסחורה במהלך ההובלה. דבר זה יכול לקרות ללא כל אשמה מצד הקונה או הספק. הדבר החשוב הוא שסיכוני השילוח מכוסים על ידי ביטוח. פשוט צריך להסכים מי ישלם על כך. כיסינו הרבה נושאים בשקופית הזו, ולכן נראה לנו שיעזור להשתמש בשקופית הבאה כדי לסכם את הנקודות המרכזיות. דנו במספר סיכונים, שכולם ניתנים לצמצום על ידי בדיקה קפדנית של מצב הצד שכנגד שלך.
עם זאת, חשוב מאוד לרכוש ביטוח מתאים שיכסה סיכון פוליטי. אם מסיבה כלשהי המדינה של הצד שכנגד שלך לא מאפשרת או לא יכולה לבצע את התשלום, אתה מקבל את התשלום. אשראי מסחרי. אם הצד שכנגד שלך לא יכול או לא מבצע את התשלום, אתה עדיין מקבל את התשלום. סיכוני משלוח. אם הסחורה שלך לא נמסרת או ניזוקה במהלך ההובלה, אתה עדיין מקבל את התשלום. אם קיים סיכון מטבע חוץ, תוכל לשקול חוזה פורוורד, אופציה עם הבנק שלך. זה אומר שאתה בטוח מה תצטרך לשלם או לקבל במטבע שלך. שיקול נוסף שיש לקחת בחשבון כאן, הוא שביטוח לא תמיד מכסה 100% מהתביעה שלך. לכן, עליך לוודא שבמחיר שלך כל סכום מופחת שתקבל עדיין יכסה את כל העלויות שלך. חשבנו שכמה הערות אחרונות על מחיר ותנאי תשלום יסכמו את הדיון על הפחתת סיכונים וניהולם. בואו נסתכל על אלה בשקופית הבאה. מחיר ותנאי תשלום. בהירות לגבי המחיר, מי משלם על מה, ותנאי התשלום, מי משלם מתי ואיך. נקודות אלו הן בסיסיות ליצירת בהירות ביחסים מסחריים. מחיר האינקוטרמס עליו מוסכם בחוזים בינלאומיים קובע מי משלם עבור מה. אנא ראו בהמשך התיאור קישור לפרטים נוספים בנוגע לאינקוטרמס. שלושת מונחי התמחור הנפוצים ביותר הם פאב, או משלוח חינם על הסיפון. משמעות הדבר היא שהמוכר צריך לספק את הסחורה לחברת השילוח. כל העלויות הנוספות משולמות לאחר מכן על ידי הקונה. CNF, או עלות ומשלוח. כאן, על המוכר לשלם עבור המשלוח לנקודת מסירה מוגדרת. CIF, או עלות, ביטוח ומשלוח. כאן, על המוכר לשלם עבור המשלוח לנקודת מסירה מוגדרת וגם עבור ביטוח המשלוח. בשלושת המקרים הללו, המוכר אינו חייב לשלם עבור מכסים שמוטלים על ידי מדינת היבוא. העלויות הללו הן על חשבון הקונה. תנאי התשלום עליהם מסכימים בחוזה מסחרי ישקפו את הסיכונים שבוקחים על עצמם הן הספק והן הקונה. ישנם 4 תנאי תשלום עיקריים הנהוגים בסחר בינלאומי. תשלום מראש, במזומן. זהו התנאי שמציג את הסיכון הנמוך ביותר ליצואן. מכתבי אשראי. במקרה זה, בנק יבטיח את התשלום. גביית מסמכים. במקרה זה, הקונה לא יוכל לקבל את הסחורה עד שהתשלום יתבצע, אך הבנקים המעורבים אינם מבטיחים שהתשלום אכן יבוצע. חשבון פתוח. כאן, עליך לסמוך לחלוטין על הקונה שיבצע את התשלום. עם זאת, עליך לשים לב כי בייצוא, תשלום מראש הוא נדיר. קונים זרים בדרך כלל יסכימו לשלם את מלוא הסכום מראש רק עבור משלוחים קטנים, אם כי ייתכן שיסכימו למקדמה חלקית, אם זו הדרך היחידה לקבל את הסחורה. יבואנים בדרך כלל מתעקשים לשלם עם קבלת הסחורה, או אפילו מעדיפים לשלם זמן מה לאחר קבלתה. לכן, סביר להניח שתעדיף לדרוש מכתב אשראי או גביית מסמכים. אזהרה, קיימים מוכרים בתחום. להיזהר כאשר אתה עובר מתשלומים מראש וחלקי או מכתבי אשראי למערכת של חשבון פתוח. אם אתה מרגיש שעליך להסכים להסדר חשבון פתוח, אז כפי שהוצע, כדאי לשקול לרכוש ביטוח אשראי שכר. ובכן, זה הכל. אנו מקווים שהסרטון הזה עוזר להבהיר את הסיכונים הקיימים בסחר בינלאומי, ושאתה רואה דרך ברורה להפחית ולנהל אותם. תודה שצפיתם. אם תרצו ליצור איתי קשר ישירות, אתם מוזמנים לעשות זאת. האתר שלנו וכתובת האימייל שלי מופיעים בשקופית הזו ובתיאור למטה. אם מצאתם את הסרטון הזה מועיל, אנא לחצו לייק וירשמו לערוץ שלנו לקבלת תובנות נוספות על פיתוח הפוטנציאל שלכם בסחר בינלאומי. פשוט לחצו על קישור ההרשמה שמופיע על המסך. זה לא עולה כלום. אם אתם חושבים שמישהו שאתם מכירים מתעניין, אנא שתפו איתו את הקישור הזה. ואם אתם מוכנים לשלב הבא, צפו בסרטון הבא ברשימת ההשמעה. הקישור אליו נמצא ממש כאן.